לא בהכרח שאתה יכול להשיג את מה שיש לחבר שלך. השם השפיע עליו עושר ועליך לא. זה נגזר עליך בשעת הלידה. זה משהו שנגזר. כשהאדם נולד, כבר מסכת נידה אומרת, יש מלאך ששמו, לא משנה, שהוא לוקח את הטיפה, שעתיד האדם להיוולד מן אביותה לפני הבורא יתברך, ואומר לו, ריבונו שולם, טיפה זו מתה עליה. הקדוש ברוך הוא אומר, יהיה שמן, יהיה רזה, יהיה גבוה, יהיה נמוך, יהיה חזק, יהיה חלש, יהיה בריא, יהיה חולה, יהיה יפה, יהיה מכוער, יהיה בטטה, יהיה מטבוחה. איזה עיניים יהיה לו? עיניים של סינים, יפנים, אינדיאנים. עין אחת גדולה, אחת קטנה, אחת אריך, אחת קצר ואחת בינוני, כמו פתח אליהו. וואלה אח שלי, זה יהיה לו שיער ליפה, זה יהיה לו שיער קוצים, זה יהיה לו שיער חלק, זה יהיה לו שיער בלונדיני, זה שטני, זה בלו, זה יהיה ג'ינג'י, זה יהיה חלודה. בואנה, הכל כתוב אח שלי, איזה רגליים יהיה לו, יהיה לו פטריות ברגליים או לא יהיה לו פטריות ברגליים, גם זה כתוב. יהיה צדיק או רשע? לא כתוב, אז זה נאמר הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים אח שלי. אומר הרמח"ל, תראה, הרי גם אם תנסה להיות עשיר, אתה לא תהיה, כן? אתה לא תהיה, כי לא נגזר עליך להיות עשיר. אבל תגיד לי, להיות צדיק אתה כן יכול, כן? כי זה לא בידי שמיים, זה בידך. אומר הרמח"ל, וזה אתה תראה בעולם הבא, הרי בעולם הזה גם אם תעשה סלטות אתה לא יכול להגיע למה שיש לחבר שלך, אז מה אתה מקנה?